בראש השנה, בראש השנה, ברחש השנה, התבוננתי את... זו לא שושנה, זו הייתה מתנה בצורת שושנה, שקיבלתי מבן דוד ממש לאחרונה. נמאס לי מזה, כל חג מחדש להמציא את הגלגל, זה מבאס, זה הרגל מנובל. מה ישמח אותם? מה ישמח אותם? האם בעציץ חשקן אפשר? אולי עוצב מצמת ברחולי? אולי עוד קומקום חיוני? ומי בכלל מחליף מצעים? מי משתמש בקורקום? אם יש כאן מישהו כזה, שיקום. בימי הולדת לילדים, חברים, בואו רגע נדבר, הגיע הזמן להשתפר. כי לאורך השנה, כולנו במרוץ למתנה. 20 ילדים במרחב, 20 פעמים לביג וחזרה, 20 מתנות ארוזות בקפידה, ואת זה תכפילו פר ילדה. בואו נעשה חשבון קצר. לא ללחץ, לא 5 יחידות. כמה מתנות צריכה לקנות? אמא ל3 בנות. אני אעזור לכם, יוצא 60. באקסטרפולציה, 4 ילדים, 80. והנה באה שאלה קשה. כמה זה יוצא למשפחה עם 5? יום 5 אחר הצהריים, יוקנעם, העיר הגדולה, ביג, דן 2000. תעזרי לי למצוא משהו מתוחכם. מצאתי ושימחתי עוד סיני, זקן אחד חכם. שהוא כנראה ילד בן 8 שעובד בחינם. ועדיפות, למה צריך אותם בכלל? תחשבו על זה, זה מבהים. לא בשביל זה קרתו עוד יער גשם בברזיל. ואחרי החגיגה, כשהכל כבר נגמר, יושב ילד תמים על הייש וסוכר, ופותח 20 מתנות, וכולן נראות אותו דבר. ומאחוריו, אמא עייפה, שמחפשת ומתייקת פתקי החלפה. גם אני, כמוכם, מאוד אוהבת משחק זיכרון, אבל נראה אתכם מתאימים כל פתק החלפה בפריט הנכון. ומה אחר כך? טקס שלא ברור הסתנות. טקס? החלפת המתנות. אני מאחלת שיגמר בהחלפת מידע. זה קל, מכירה את הידע. אבל הרוב צריך להשקיע הרבה זמן, ובדרך כלל גם תוספת מזומן. אל תבינו לא נכון. אני בעד הפגנת רגשות, בעד חיבה, חברות ותשומת לב. אבל היופי הזה, הטקס הזה של קניית מתנות, את כל היופי הזה מחרב. חשבתי הרבה, והגעתי למסקנה, שעדיף לתת חוויה בתור מתנה, שבמקום קומקום, מוסף מצעים, עדיף לקבל זיכרון נעים. גלישה או קפיצה או חיפה, או סוסים, סנדת בישול או ליקוט, או מסאז' או טופים, משהו נחמד, משהו לזכור. משהו שלא צריך לאחסן, ואחר כך לקבור. ובמי הולדת של הילדים, ברכה וסכום כסף סמלי. זה יותר הגיוני ויותר כלכלי. ושההורים יקנו בכסף שיאסף מתנה גדולה אחת. שארבע סינים יחגגו, למה רק אחד? זה קל לכולם ואין בכך רע, אין החלפה, זה אקולוגי, זה ממש לא נורא. מזמינה גם אתכם להצטרף לדבר, בואו נשים לזה סוף, הרי לכולנו נשבר. וגם לפלנטה זה ממש מיותר. זה הגיע הזמן לשנות את הכללים, רובות לילדות, כדורגל לילדים, זה מיותר, מזהם וזה על הפנים. בימי הולדת, פריטות, חתולות וחגים, מעכשיו מביאים אלכוהול להורים.